אם אנחנו עושים סרטון, אסור לנו להיות על הבוט. אמא אבא לי, סבתא לי, אסור לנו להיות על הבוט סין. לא. עוד פעם. עוד פעם. אוריה, שבי יפה. הוא הוריד את הזה, הוא הולך נראה לי לאכול. לא, עוד פעם. נו, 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 נו. יופי. הופה, הופה, זה מתחיל להיות קשה, זה מתחיל להיות קשה, זה מתחיל להיות קשה. זה מתחיל להיות קשה. יאללה, עוד פעם. שתבינו, זה קל, ואז קשה, ואז הוא נפסל, ואז זה עוצר. וזאת אני אחותו שעושה את כל השונים. נו. סאו. איו. אמא. קיבלתי מכה. מה? זה לי קליקי. חברים שלו. הם מחדרה. איך את יודעת? הם באו לאכול. איתו? כן. או לבד? בא לי לחנות צעצועים. אבל סגור. אמא. סגור! אפשר דקה. סגור! אפשר מחר לחנות צעצועים? איזה? משחק. אבל... המקדונלדס, רק אבא שלכם שם שעה וחצי, ואתם מדברים עליי? שאתם חיכיתם לי? אתם יודעים מה הלך שם? תראו, אין פה אנשים. אתם יודעים כמה אנשים היה במקדונלדס? באיפה שאנחנו... כמה? עכשיו כל זה לא... איזה 10,000 איש? אז נשים פיג'מה. אבל אני רוצה את זה. כי הם סתומים לא מכינים כלום. אבל שם... גיני. יאללה. סתם, אני לא יכולים לנצח את זה. מי מחכה למי הרבה זמן? זה כבר מזמן. תני לי בבקשה סיגריה שלי. מה זמנת? תיק שלך. מה זמנת? מה זמנת? איזה דברים הזמנתי בשבילכם. מה זמנת?